עושים מחיית בוקר כפיים. טוב, אסף. כן. מי אתה, אסף פינקל? ספר אתה לא נורמלי, אתם לא נורמליים כולכם. ביוגרפיה מוזיקלית. מי אתה ביוגרפיה כמוזיקאי? מה... מה שנקרא כרטיס ביקור. כרטיס ביקור מוזיקלי, אסף פינקל. איפה נולדתי או אפשר קצת איפה יותר? נולדת מוזיקלי? איפה נולדתי מוזיקלית? איפה נולדתי מוזיקלית? זו שאלה טובה מאוד, נכון. אני יכול לענות, בגלל שההורים שלי, כמנגן אני התחלתי עם כפיות על גיטרה שהם הביאו מארצות הברית, באקורדיון, אני יודע מה הוא עם מכונה. גיטרה קלאסית מאוד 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 טובה, שאני לא יודע משום מה היא נעלמה במשך השנים, הייתה פשוט גיטרה לא נורמלית. אני זוכר שזה פותח את הקייס ומנגן עם כפיות. טוב, זה היה ההתחלה. איזה גיטרה אתה לוקח לך להיבודד? אחת. זה במקרה יצא את הגיטרה שלי, את הלספול השחורה, אבל כן, הלספול השחורה אני מאוד מחובר עליה, כן, מאוד. אבל יש לי גם SG ממזרית, שכאילו, אם יגידו לי יש לך שתי גיטרה, אז גם את ה-SG אני לוקח. אם יגידו 3, אז אני גם לוקח את ה-335. אם יגידו 4, גם את האקוסטית. גיבסון. אבל אמרנו אחת. טוב, זה לא אחת, זה לא... טוב, בסדר. אני גיבסוניסט, דרך אגב. ספר לנו על השיטה שפיתחת, שיטת אסף פינקל. שיטת אסף פינקל. קודם כל, שיטת אסף פינקל, סיכמנו שזה טיפה יומרני להגיד, אבל היא מבוססת על שיטה של פרופסור צבי קרן, שמבוססת על שיטה של פרופסור שילינגר. המקום שלי בתוך האירוע הזה זה כאילו להעביר את מה שלמדנו על המקלדת, לפי שיטת פרופסור צבי קרן, שיטת שילינגר, להעביר את זה לגיטרה. אז פה כן אני יכול להגיד שיש לי איזושהי מתודה איך הצלחתי להעביר את הסיפור הזה לגיטרה, פלוס בכל אופן יש לי איזה מה שנקרא נימה ומטבע אישית, כאילו, איך שאני מגיש את הדברים. למי הקורס? למי השיטה מיועדת? השיטה, הקורס מיועד כמובן גיטריסטים, מגיל 9 עד 99, כי בגיל 100 אני מפסיק לקבל אותם. היה ניסיון ולא עבד טוב כל כך, כאילו, זה כבר מתחיל שם המערכת לא לקלוט את הסיבה, לא, מ-9 עד 99 בסדר, כל, עכשיו, אבל בתנאי שיש איזשהו בסיס נגינתי, התחלתי, מכובד, קומזיץ פלוס. שזה אומר? יודע AM, יודע G, יודע לנגן קצת אם הוא יודע בלוז, בכלל עוד יותר טוב לי, אם הוא יודע, אני לא צריך להתחיל איתו את הפנטטוני, למרות שאני מלמד בהתחלה את הפנטטוני, אבל נגינה, בקיצור נגינה. לקלאסיקנים דרך אגב גם, אני מאוד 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 אוהב ללמד קלאסיקנים שרוצים ככה להרחיב את היריעה לכיוון קצת מוזיקה קלה. ג'אז, בלוז. ומבחינת גיטריסטים שמנגנים או מנגנות כבר הרבה מאוד שנים? אז בוודאי ובוודאי, עוד יותר, כאילו, תשמע, אנחנו נתחיל מהמקום ששם הם מפסיקים, כאילו, לדעת, אם יודעים הכל, אני מצטער, לא יכול לתת משהו נתקלת במישהו כזה שידע הכל? לא. לא, not yet. אולי עד 100. דרך אגב, גם למורים, אני מאוד אשמח. מורים לגיטרה, כן. בכל אופן, יש כאן איזו מתודה שהתפתחה הרבה מאוד שנים, לקח לי להגיע לזה. עכשיו ככה, השיעורים ייראו בצורה כזאת, אנחנו נעביר סרטונים, נשתדל שיהיו קצרים, שהתלמיד יצטרך לתרגל אותם, יש אפשרות לראות אותם כמה פעמים, ככל הנדרש, לתרגל אותם, ואני כמובן מאוד מאוד אשמח לקשר אישי עם התלמיד, אם הוא לא מבין משהו, אני לשירותו ולרשותו. לדעתי כחלק מהקורס, זה גם לפגוש אותם פנים אל פנים, או סקייפ, או בדרכים הנפוצות. ולדעתי כן, שיעור, וידאו, מתאמן קצת, פרקטיקה, מרגיש נוח, עובר לשיעור הבא, פרקטיקה, נוח, כך, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. מחולק ל3 חלקים, ובעזרת השם נעשה ונצליח. תוך כמה זמן אפשר להשלים את הקורס? אוקיי, הקורס, אם אנחנו מדברים על פנים אל פנים,
אני מנסה לתחם את זה לשנתיים. שנה ראשונה מלודיה, שנה שנייה הרמוניה. ועכשיו קצת נפתחה שנה שלישית. עכשיו, שנה זה לא חייב להיות שנה, כאילו, ל-12 חודשים, זה יכול להיות שנה שיכולה להתפרס על שנה וחצי, אבל מכיוון שאני מחלק בעיקר את השיטה לשני מדורים, המדור נקרא לזה המלודי, כלומר כל מה שקשור לגיטרה, צליל בודד עד 2, והסקשן ההרמוני של מה שקשור לתנועת, אסופת צלילים בתנועה. עכשיו אני קרא לזה מלמד, כן, הובלת קולות, אפשר לקרוא לזה הרמוניה, מלמד הרמוניה. אז שנה, אני מקדיש שנה לזה ושנה לזה. אם אנחנו בקורס הדיגיטלי, השמיים הגבול, אז מבחינת הזמן, כאילו, כל אדם יש לו את המגבלות שלו, את ה... אפשר להשלים אותו בשנתיים? כמו במפגשים? בהחלט, כן, בהחלט. ואפשר למשוך את זה כמה שרוצים? אפשר למשוך את זה כמה שרוצה התלמיד. הבעיה, אצלי שנתיים להיות בקשר עם תלמיד, אני חושב שזה כבר מתחיל להיות מעיק. אז בגלל זה אני מנסה לתחם את זה לשנתיים. זה כל הסוד מאחורי השנתיים תלמיד, לך תעשה סיבוב אחרי זה, תחזור אחרי שנתיים, תחזור אליי עוד פעם, זה כבר ברעננות חדשה. זה ברמה האסטרטגית של איך שאני מלמד. קורס דיגיטלי, נראה לי שפתוח להרבה יותר שנים. הגיטריסט או הגיטריסטית, באיזה מצב הם ימצאו את עצמם אחרי שנתיים, לעומת איך שהם התחילו את השיטה? עכשיו, הדברים לא קורים בשנתיים, הדברים קורים בפרספקטיבה קצת יותר רחבה, אבל אחרי שנתיים אני אקרא לזה שנזרעו זרעים שיכולים לפתח, למעשה שיכולים להתפתח לאינסוף. החוויה שאני חוויתי אצל פרופסור צבי קרן, היא הייתה באמת כמו זריעה, נטע בי נטיעות שפשוט לא מפסיקות לצמוח. אני באיזשהו אופן מאוד רוצה לחזור עם החוויה הזאת, להעביר את החוויה הזאת לתלמידים. ולכן מי שיעבור את מסלול המכשולים הזה, המהנה, כמו שאני יכול להעיד, מה ימצא בסוף? או תמצא? כן, הבנה הרבה יותר מעמיקה בכלי, שאתה מנגן סולם, אתה יודע מהו, שאתה מנגן טרייד, אתה יודע מה זה, אתה יודע איך, כאילו איך ההובלה של הקולות, למה היא עובדת בצורה הזאת ולא בצורה אחרת, מתי אני דיאטוני, מתי אני לא דיאטוני, מתי אני בלוזיסט, שמשתמש כאילו באלמנטים של מוזיקה טונלית, מודלית, כל פשוט התמצאות במרחב, התמצאות די מכובדת במרחב. כלומר, הדבר שאני מאוד מאוד אוהב לשמוע זה תלמיד אחרי 5, 6, 7 שנים, 10 שנים, מתקשר ואומר, שמע, זה לא מפסיק לפעול. אין סוף הרי לכמה אפשר להתפתח בשתי הסדנאות האלה. גנון שעליו בנוי בניין עד. עכשיו, דבר שכאילו, כן, יכול להיות שיהיו אנשים אולי קצת סקפטיים לגבי הדבר הזה, כי הרי כל הרעיון ברוק'נ'רול זה שאני לא אמור לדעת מה אני עושה, ורק הולך אחרי האינסטינקט, ואחרי הלב, ואחרי טה. בסדר, אצלי זה לא, אם אחרי זה אתה לא תהיה תמים ברוק'נ'רול שלך. מאידך, קצת נגמר, כן. מאידך, אנחנו בסוף רוקיסטים, בסופו של יום אנחנו פולקיסטים, פולק, רוק, בסדר, בסוף התכלית היא פשוט להגיע לידע, ואחרי זה פשוט לנגן שהידע הזה נמצא בתת מודע. תן לי זה משהו מלהיב, motivation. אז אני שואל אותך שאלה ותענה. מה? אוקיי, עכשיו נדבר. לא, אסף, זאת אומרת, הקורס הזה, כמו שאנחנו מבינים, ואני יודע על בשרי, הוא קורס, הוא דרך חתחתים, מדהימה, מאתגרת, מעניינת, אבל גם מאתגרת. אז איזה מין, זאת אומרת, מה גיטריסט, מוזיקאי, צריך לצפות בסוף הדרך הזאת? הבנתי. זה מה שאני רוצה, אוקיי, בסדר. אני כן רוצה ליצור שינוי. שינוי מהותי באופן של התלמיד, באופן של הבחור, בחורה, להסתכלות על מוזיקה, אלתור ושמיעה
שבן אדם חוזר לו ככה בכביש החוף וסבבה ושומע איזשהו גלץ או 88 בוא נדייק, ופתאום הוא מזהה מה קורה שם מבחינה הרמונית, מה שקורה שם מבחינה מלודית, כן מלודיה חכמה, לא מלודיה חכמה, כן התפתח פה משהו. ויודע לתרגם את זה. ויודע לתרגם את זה, לנגן את זה, כן, בדיוק, כן. יודע להעביר את זה לכלי המעשה, כאילו, אם הוא פסנתרן, אני לא מורה לפסנתר, אבל כן, יודע להעביר את זה לכלי המעשה, לכלים שניתנו לו על הכלי שלו. מזהה משולש, מזהה סולם, מזהה מודוס, זה דבר חזק מאוד. כן. טוב, עכשיו יש לי כמה שאלות קצרות. אוקיי. איזה שיר אתה הכי אוהב? איזה שיר אני הכי אוהב? לנגן. התקלה. התקלה? אני לא יודע לנגן אף שיר, אתה חייב, אתה יודע את זה. אני אמרתי למירה, אני יודע, אני רק מאלתר, כאילו. איזה שיר אתה הכי אוהב לאלתר? אני יודע, בתקופה האחרונה אנחנו הרבה בגייטפול דד, אז כאילו יש כמה שירים שם, השיר שאני הכי אוהב לנגן בתקופה האחרונה זה סטלה בלום. זה שיר שהוא כל כך איטי, שכאילו אתה עובר חצי יום וזה רק הסתבר לך שאתה בפתיחה. שיר ישראלי? שיר ישראלי, אז באמת אני בכנות אומר, כאילו השירים, לנגן סשה ארגוב, ואני פשוט הנה חבר'ה, כן, יפה. כי סשה ארגוב על גיטרה זה לא האזור הטבעי שלו, זה שירים שחוברו על פסנתר. אם אנחנו נעביר את השירים האלה לגיטרה, סשה ארגוב על גיטרה, אלוהי. יפה. הבוקר יבוא, הבוקר, וואי, זה מעיף לי את הראש. מי הגיטריסט שאתה הכי אוהב? היו לי הסתבכויות פוליטיות עם זה, כי אם אני עכשיו יצא בהצהרה, אבל נגיד, אני אגיד לך מי שפשוט מדברים, פורטים על נימי נפשי, יצחק, האחד והיחיד. יצחק. אני אגיד לך תגיד לחבר'ה הצעירים והצעירות שלא בהכרח. יצחק יש רק אחד הכי... לא, קלפטר. צ'רצ'יל מה שקראו לו. אין, הוא נוגע בכלי, אני פשוט נמס. יצחק קלפטר. כן, בוא נגיד, יש לי... אני מאוד אוהב יהודה פוליקר מנגן. באמת, בכנות. וואי, זה מדבר אליי, זה... שמעתי שגם באנגליה ובארצות הברית היו כמה גיטריסטים, אז מי שם? תראה, עוד פעם, אני חוזר לדד, זו התקופה האחרונה. הגיטריסט שהכי פשוט מעיף לי את הראש בהרבה שנים, זה ג'רי גרסיה. אין מה לעשות. תראה, אני אוהב קלפטון, אוהב, אתה יודע, פחות מתחבר, אתה יודע, יש כל מיני כאלה שאני פחות מתחבר אליהם, אבל ג'רי, וואו, זה המלך. אם מישהו שאני מוכן להודות, להרכין ראש ולהגיד שאני טיפה מושפע ממנו, אז זה ג'רי. מעולה. We have a point. מעולה. אוקיי, יפה. תודה חברים. אפשר לזכור כאילו את החדשות, אני צריך פה לעשות אוקיי. צחוק, אני רוצה לציין עוד איזה משהו שלא שאלת, וזה הקורס הוא בעברית לישראלים, והוא פשוט לא תורגם כרגע לאנגלית. אז זה נושא חשוב.